היי בנות, אני רוצה להראות לכם דוגמה לביטחון עצמי שצריך להיות לכם, במיוחד לכן החדשות או בתחילת הדרך, אמצע הדרך, ככה שפתאום יש לכם לקוחה מאוד טובה, באה ככה כל שבועיים שלושה לעשות מילוי, ופתאום היא עננה, ופתאום היא נעלמת, ואז מה מתחיל אצלכם? הספקות, החוסר ביטחון, אני לא בסדר, והכל יורד לכם. ואני דווקא רוצה לפנות לבנות האלו, ולא למישהי עם ביטחון, שיודעת, אוקיי, בטח קרה משהו שהיא לא חזרה, זה לא קשור אליי. אבל למי שיש ספקות, בואי תראי איך ספקות כאלו יכולים להתמוסס, ובאמת להביא אותך למצב שאת מבינה שלא תמיד את לא בסדר, שלא תמיד את אשמה. כי זה כמו שנלך לאיזה ספר או ספרית, ופתאום עברנו עיר, ופתאום ראינו אצל חברה שלנו גוונים מאוד יפים, ולא חזרנו לספר שלנו. וזה יכול לקרות בהרבה מאוד מצבים, דווקא אצל בונות ציפורניים. אז אני לא יכולה לצלם את הלקוחה, אתם רק תשמעו אותה מדברת, ואני אדבר איתה, ותוך כדי עבודה, ואתם תקשיבו לשיחה, כי מלבד המקצועיות פה, אני גם רוצה לפנות אליכם לביטחון שלכם. אז יאללה, בואו. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישאר, אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישאר, בשמיים. אז נעים מאוד, אלו ידיים של מיכל, ואני מתחילה כבר לעבוד. מיכל חזרה אליי לבנייה. מיכל הייתה אצלי לקוחה. מיכל, כמה שנים היית אצלי? וואו, 4 לפחות. 4, ופתאום מיכל לא חזרה. עכשיו, בגלל זה אני מספרת לכם את זה, כי זה באמת נראה אם מישהי עכשיו הייתה בתחילת הדרך, או באמת 4 שנים בתחום, ופתאום הלקוחה שלה לא חוזרת, וואי, איזה מבעיל זה, כאילו, מה קרה, מה זה, מה זה. מיכל, אני פעם ראשונה שואלת אותך, נכון? נכון. באת לספר לי ואמרתי לך, לא, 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 תעצרי, תעצרי, שיהיה אותנטי ושיהיה למצלמה בלבד. אז בואי תגידי לי, מיכל, פעם אחרונה שבאת אליי זה היה מילוי, ולא חזרת, למה? עברתי לדרום מהעבודה. שמעתם בנות? היא לא חזרה כי היא עברה דירה, וזה משהו שיכול לקרות לכל אחת. נכון. ועשיתי הפסקה בכלל מהבנייה, עברתי לג'ל, הג'ל לא צלח. הג'ל לא היה מחזיק. זאת אומרת שהיו עושים לך רק ג'ל ישירות על טבעית? כן. לא, בלי איזה ציפוי לפני? אם היה כל מיני ניסיונות, היה עם ציפוי לעשות שכבה של אקריל, עם... לא, שום דבר. זה היה שבועיים, ושבועיים שזה... אני מגיעה כבר מקולפת. וואה. כשהבנייה, אני זוכרת, הייתה מחזיקה, לא זזה לי, לפחות 3.5 שבועות, משהו כזה. כן. הייתי באה רק כי הייתי מתעצבנת שזה גדל. כן. ואז הגעת למסקנה שזהו. גם חזרתי, לכאן. אוקיי. אז יפה מאוד, אז אתן רואות בנות? אז לא לקחת ללב, אם יש לקוחה, שנייה, עובר האמבולנס, אז אתם כבר לא תשמעו אותי. עכשיו אני מתחילה למדוד טיפסים, להדביק, לשייף לאפס, ואני אחזור אליכם לדבר לאחר התהליך הראשוני. טוב, אז לבינתיים מיכלוש ואני המשכנו לקשקש, ואני כבר סיימתי להדביק לה את הטיפסים, וסיימתי לשייף לאפס, ואני כמעט מסיימת טבילה פעם ראשונה. אני עושה עוד פעם אחת טבילה, ורק לאחר מכן אני אמשיך עם מכחול.
מרוב שהיא שכחה, אז היא, אחרי שהיבקתי את הטיפסים ואני משאפת לאפס, אז היא שואלת אותי, לא שמים פה חומר? אני כבר לא זוכרת איך זה בנייה. אז אמרתי לה שכן, ברור. ואחרי הטיפסים אנחנו שמות את החומר. אז זו טבילה פעם ראשונה, ואני אלך לעשות לה שוב טבילה לאחר שאני מאבקת פה את הציפורניים בעדינות, ואני אצור לכם כבר עם העבודה עם המכחול. מיכל אגב רוצה פרנץ'. ענת, כן, זהו, כאילו, יכולה לחזור אחר כך. כאילו, אני אמרתי שאנחנו נחזור בהמשך, את לא מקשיבה. לא, היא לא מקשיבה לכלום, היא לא סופרת אותי פה ממטר. את לא מבינה, מיכל, היא לא עושה לי חשבון בשיט. כאילו, אני פשוט לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך להם, את מבינה? גם עד שזה עולה ביוטיוב, יואו, סרטון שהוא באמת יותר מדי ארוך. אז לפעמים יש חלקים שאני מדלגת, ואז אני מקבלת שאלות, רחלי, מה, את לא עושה ככה? רחלי, מה? ואני אתחילה להסביר להם, לא, על זה דילגתי, כי היא פשוט חבל על הזמן. אבל את יודעת... אפשר לשים את זה הילוך מהיר? כן, אבל אני מסבירה תמיד תוך כדי. לא, נגיד עכשיו את החלק שאת שמה את הטבילה השנייה. כן, האמת, את יודעת מה? את צודקת. יאללה. עכשיו אני אסדר בעריכה, הילוך מהיר. אם להתחיל, לפחות משהו את שואלת אותי. לא, אבל אני נותנת לך כרגשה שאת שולטת. אני יודעת, אני יודעת, מאמי. אני יודעת בדיוק אם יש לי עסק. אז אני שמה נוזל אקריל על הכל, וכמו שאתן רואות, המשיכה הראשונה הספיקה לי על כל הציפורניים. בוא נשים פה את המפיץ, אחות שצריך לעבוד נקי, להיזהר מאלרגיה של הנוזל, גם לכם וגם ללקוחה. אני לוקחת את הכדור שאני צריכה לקחת ומניחה במרכז, אוזן, מושכת, מחליקה, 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 הכל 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 על מנת לא לשבת אחרי זה הרבה זמן ולשייף. ברגע שאני מניחה את החומר טוב, 5 דקות שיוף וסיימתן את העבודה. בדרך הזאת אני אמשיך. ראיתם אותי כאן כל כך הרבה סרטונים עושה את זה, כדור על כדור, טיק טק, זה לא צריך לקחת הרבה זמן. וואי, הציפורניים שלך חוזרות אליי, את יודעת מיכל, אני יודעת שזה נשמע, אבל את יודעת, הלקוחות שלנו כשאנחנו עושות להם כל הזמן, זה כבר נחקק לנו בראש. אם היו מרים אותי בלילה והיו מרים לי ידיים, הייתי יודעת בדיוק למי זה שייך. ועכשיו שאני עושה לך, אז כאילו חוזר אליי. אני יודעת שזה נשמע מצחיק, אני יודעת שזה נשמע מטורף. אני יודעת. מזל שהצופות מכירות אותי כבר. ומזדהות שאת מטורפת? אני לא מטורפת, אני לא אמרתי את זה, ענת. זה מה שאת אמרת עכשיו. ענת. יש תיעוד, חלי. ענת. אני כרגע במונולוג, בסדר? אני לא צריכה תגובה. והגודל כמובן, כדור יותר גדול. אוזן, אוזן, וסיימתן את העבודה. להחליק, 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 כל הזמן להחליק, להחליק. נכנסים במכונה, להביא לי את היד השנייה, ואנחנו כבר מסיימות. אני נותנת למיכלי ככה 3-4 דקות. בגמר היד השנייה, ואז אני בעצם משייפת, שאני יודעת שהאקריל בטון התייבש לי כמו שצריך, במיוחד בחורף בנות. מי שלא יודעת, בחורף האקריל, כשקר, שמזג האוויר קר יותר, האקריל לא מתייבש מהר וגם קשה יותר לעבוד איתו, לכן צריך לדאוג לחדר מחומם וגם לא למהר בשיוף אחרי הנחת החומר,
אלא באמת לתת לו להתקבע על הציפורן ולהתייבש, הבנייה שלה תהיה יותר עמידה ויותר חזקה. אז אני אמשיך, אני אסיים את היד ואני אחזור אליכם בהמשך. ענת, אמרתי שאני אחזור בהמשך. היי, מיכל, היא עושה מה שהיא רוצה. מה שהיא רוצה, היא עושה. את לא מבינה, ענת, אחרי זה הסרט יהיה יותר מדי... הסרט, הסרטון יהיה יותר מדי... לא, ריד מאמי, לא, כן. כן, הוא יהיה יותר מדי... היא לא מבינה את זה. היא עושה מה שהיא רוצה. אני נותנת להם לראות הכל. לא, אני מבינה מה את רוצה, אבל את יודעת... את צריכה לעשות מה שאני אומרת לך. אני צריכה. אני יודעת, זאת הבעיה. לא יודעת איך את מגיעה למצב שאת לא סופרת אותי ממטר ואני מתה עלייך. אני לא יודעת איך את מגיעה למצב כזה. זהו. עכשיו אין לך ברירה. זהו, אני כבר בשלבים סופיים. ועכשיו אני הולכת לחטף את הציפורן קצת. ענת, את יודעת שאת מפריעה לי? כן. איך זה כואב לך הפצירה? לא. כי זו פצירה חדשה. ממש, זה עובד כיף. ומה זאת אומרת כיף? הכי פינוק זה מרגיש. באמת? כי זו פצירה חדשה, ובדרך כלל שהחדשות זה כמו סכין. אז בגלל זה אני שואלת. ואת אומרת לי שאת מרגישה טוב עם זה? איזה כיף לשמוע. זה לא מבוים, זה אמיתי. לא, הן יודעות כבר ששום דבר לא מבוים. בגלל זה בהתחלה שרצית ככה לספר לי, וזה מתח, לא, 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 אל דברי. חכי שהמצלמה תדלק, שהם ישמעו שהכל... למה אין ענת את זה גם בצד הזה? אז זה אני אומרת, למה אין את הלוגו גם בצד השני? לא טוב. נדאג לזה. כן, זהו, את יודעת, ככה את תפסיקי לחפור ואת תעבדי. זהו, אנחנו כבר מסיימות, מיכלי. תביא לי יד שנייה, איזה כיף, ציפורניים. וואי, כמה אני לא אוהבת שהפצירה חדשה. אבל את שומעת מה היא אומרת לך. כן, אבל עדיין זה מעצבן אותי. כי אני לא עובדת במהירות שאני רגילה מהפחד שפתאום יהיה לה על האור כזה. אז אבל בסדר, אם היא מרגישה זה מה שחשוב. בוא נראה שהן ישרות רק. אני תמיד הופכת את היד ללקוחה, וזה אחרי שגם השוויתי וראיתי שכולם באורחים תואמים, אצבע לאצבע, קמיצה לקמיצה, שהכל שווה, וזה בעצם הפיניש הסופי, וכבר אנחנו נתחיל גם בפרנץ'. לא מפריע לי, מנטרל לי את הכל. דבר שני, יש את כל הפירורים הקטנים, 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 שאם אני לא עושה את זה, אחרי זה אני מוצאת את עצמי מורחת לק ג'ל, ומלא פירורים, ואני לא מבינה מאיפה הם, זה מזה. טועה? כי היום אין לקים, הכל זה לק ג'ל. אני בכל אופן לא מחזיקה יותר לק רגיל. טועה? הרבה יותר כיף לקבל משטח כזה של יד לעבודה. זהו, סיימנו את הבנייה. ואני מתקדמת לשלב לק ג'ל, ואני יודעת שיש הרבה בנות שמדלגות על הבייס בבנייה ושמות אותו רק על טבעית. אני לא בנות, אני שמה את הבייס על בנייה. אני חושבת שזה הכי נכון מהרבה סיבות. וזהו, אז אני מתחילה במריחה של הבייס, ולאחר מכן אני אעבור
לפרנץ'. זה כזה מצחיק כי מיכל חושבת שעדיין שמים סילר. אז היא רואה את הבקבוק של הטופקוט, אז היא אומרת לי, זה הסילר? אז אני אומרת לה, כן. בעצם טופקוט שמחליף את הסילר שהשתמשנו בו לפני שנים. אז טוב, אני... ענת לא נפרדת. מה, מענת? לא, ענת לא נפרדת. ענת עושה היום מה שהיא רוצה.